סרטון חדש! ובסרטון של היום עשיתי 20-0 פעמיים, גם במשתמש שלי וגם במשתמש של אוהד, והוצאנו אייקון 95. אבל רגע לפני, אנחנו באתגר סרטון בכל יום, כנראה ששמתם לב לזה. אז אם אתם אוהבים את התוכן, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, תנו בלייק, זה באמת עוזר לי בטירוף. אנחנו ממש קרובים ל-110,000 רשומים, אז תעזרו לי להגיע לשם, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. שומע, מישהו שלח לי השבוע הודעה, למה אתה אף פעם לא מראה את הקבוצה של אוהד? הראינו את הקבוצה שלך, לא? כן, אבל היה שידרוג השבוע. דרוגון. קטן. קטן, 7 מיליון. יש רמז במסך. איפה? במסך יש רמז. לא, זה לא אותו ארניין, אחי, עזוב, נו. זה לא אותו אחד. זאת הקבוצה של אוהד, ארניין, קרויף, אלה וריאן. מישהו פה טרייד חוץ מארניין? לא, גם לא לספסל דרך אגב. רק מנור טרייד. טוב, יאללה, בוא נתחיל, בוא נרוץ. יש לנו היום פעמיים 20-0. והאדומים הכי טובים שאנחנו יכולים לקבל זה... מיניקוביץ' אביץ', אקוניה, דונרומה, דונרומה, דליכט, דילורנטו 89. דילורנטו צריך להגיד לו בחתונה שלך. לא לשחק, עם מי צחק? תורם. צחק עדיין תורם. דודה שלך צחק עם תורם. אז זה המשתמש שלך בעצם, תוציא מה שאתה רוצה, מה אכפת לך? מה? אה, משתמש זבל יש לך. מה? משתמש שעובד איתם, באמא שלי. עוד ידיי. מה זה? זה איברבו. אוכלתי איברבו? אתה יודע מה זה? קבל קלף של 90? אתה יודע מה זה 90, אחי? אתה יודע מה זה 90? זה כמו 89 פלוס 1, הבנת? למה אני מקבל את ה-83 האלה ולא... ולא מה? 87? 88? 90? רוצה לפקוד קצת? אופציה. לא נעיף את יאשין? טוב, רגע, עצור. לא נעיף את יאשין? רגע, עצור, רגע, עצור, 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 עצור. אימאלה. ארניין, 97. מי יהיה טוב פה? תשמע, גם מצד אחד גם ברסי נראה טוב פה. גם דלגליש נראה לי טוב. ויארה. עם דלגליש 5-5 פה, אלוהים אדירים. בלן. פורלן. תראה את ויארה. למה יש פה שתי... אה, עוד פעם עם האלה. יש פה את אחד זה ולך טוב. מזרן או מזרון? אומרים פה לירון. שולש... שחקן אבל. שחיק. 5-4, אוי. מה אתה דפוק? שחיק באימא. תעשה קומפר פרייז? מה? לא, 40,000 אבל. מה האחר הזה לעזאזל? נו. עוד ידיים, עוד ידיים, מה זה? תן לי עוד 2 כאלה, תשלים סריה באימא שלי. מה אני רואה? כולם 40,000. תן לי איזה אייקון אחד. פורלן. מנדי. אני אתן לך את הכבוד להשחיר אותי. כן? יאללה. יאללה, כולה 84. 88. תעניתי. אוכל, שתי איזה, יפה, נייס. תורף. לא. שיט. מה עשית? שיט. מה קרה? לא תחתי 5 שחקנים 85 פלוס. לא מאמין לך. לא. 84 פלוס. 85, 84. לא יודע מה עשית, אחי. לא נראה. 85. חבילה זבל. פרימיום טים אוף דה ויק חדש. יאללה. עם כל הגריזמנים למיניהם. גריזמן טוב לך. גריזמן טוב. צרפתי. קריסטיאנו רונאלדו. סובי. לופז. פעם היה טוב. פעם היה גברי גם. כמה שנים הוא בליון. לא. הוא נורווגי בכלל. גזען מאוד אתה. יאללה. הוא נורווגי. יאללה. אוי, טוב. סאביץ', לא? מה פתאום? לא. קמפל. היה סאביץ' בעצם. זה לא יכול להיות סאביץ'. מה שלו בראש? קוקו הזה. תספור את הבא שלך. פגר. יאללה, אחרון. אין גרי, אין, בכלל מתאים לך את הכי גבוה, ראית? שמת לב על דבר כזה? עוד פעם לופז, אה? בלק. מה עם החבילה מיותר כזאת? תנו 50,000, 50,000, 50,000, אל תנו את החבילה הזאת, עוד פעם בבעלים. Rare Players Pack. 50,000. טרייד אבל, טרייד. קפוץ לך איזה R9. אין בה אמונה בחבילה הזאת, אין. קפוץ לך איזה... אתה יודע מה לא R9. לא, באלנאסר. לא, רונל... דומה לאמבפה. נכון דומה לו? למה הוא דומה לו? בפריז, לא יודע, משהו שם דומה, בחולדה של פריז, לא יודע. בפריז הוא דומה לו. אז במה יכול להיות דומה לו? בפריז. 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 הנה, תראה. רונלדו, לא רונלדו, רובן... רובן אבס. יש לך אותו, עכשיו אצלך אותו. לא. מה אצלך שם, ברנרדו? ברנרדו. אבל יש לי אותו. אומר לך, יש לך אותו, בן אלף. Let me be on down down. Come down. אופה. טרייד. בוקה. לא, מורוזוביץ'. גם תכף עולה לשחק. זה ראש ואוזניים יש לו? היית? יש לו ראש. 5 פלאס 84 פלוס. שומע? מה? הכי גבוה עדן עזר 85. לא, איך? 84 קדם כל. לא 85? לא. יום אחד. אבס. סך יוריקו. הוא לא פריט? לא. עבר. עבר, אני נותי גם פורסט. אתה
חבילה זבל, אחי. למה? אין לך אייקון אחד, אחי. שבוע שעבר אייקון, אחרי אייקון, אחרי אייקון, אחרי אייקון. מה עכשיו? פתח אייקון, 385, פתח אייקון. יאללה, תודה רבה. תביא לי אייקון, בבקשה. פתחת שתי חבילות הבאות, יוצא אייקון. מה קשור האף הטמבל הזה? פליז! אופה. מה אופה? מה אופה? מה אופה? מה אופה? לא. עושה את הדונרומה? הוא השבוע שעבר. טמבל אחד. וואי, יש לי דונרומה. משחק במונזה. תגיד, זה טרייד או אנטרייד? אנטרייד. מה זה משנה? מרקיניוס. נייס. תחת השנייה, גם לך מזל. שבע שחקנים. שבעה. שבע. שבעה. שחקן אחד, שבע שחקנים. פליז. או, תודה רבה. ברזילאי. לא. ון בסטן. מה זה? ון בסטן. 95, בו. ון בסטן. אבל 95. אבל ון בסטן. הוא לא יכול להיות טוב? אין סיכוי כי... איך טוב, איך טוב האנטישמי הזה, איך טוב. אחי, 95. הוציאו אותו מהמשחק והחזירו אותו. למה לא ארנאי מתחת? חבילה, מה זה, מה עשית פה? זוז, לא לגעת בשנה, לא לגעת. רגע, רגע, זוז, לא לגעת. אוי ואבוי. 95! 100 אלף! 99, יעלה 200 אלף. 90 אלף. ורשבתי פגענו פה במשהו טוב. מה? תמשיך, תמשיך עם הרצף. אבל נגעת בשלט, אחי, זה לא יעבור עכשיו. די כבר, די עם השטויות שלך, עם ה... אבל למה עם האבן... נו! אופה. מה אופה? מעולה, טרייד, רונלדו. אה, זה תמיד ה-CB הזה. בסדר, אני קונה גם. תן לי שלוש כאלה מתחת, מה רע? איך? יאללה, פתח את האחרון, אני מאשר לך, אחי. אתה מאשר לי? כן. עכשיו תהיה אייקון? תהיה אייקון. עזוב, אני לא מתערב איתך. יאללה. תהיה אייקון, אתה יכול... לא הוציא. וואי, זה אמבפה עכשיו. מה טרייד? נופל לך... הג'לג'וליה נופל לך. אופה, 287, בסדר? היי, אולי אמבפה... לא, איך? אנחנו במשתמש של גבאי. בוא תלך. מה? מה, הם בן אלף? אתה מפגר? דפוק, ראיתי פתאום אחד אחרי שאני חשבתי קרה משהו, מה זה דפוק? תכין אותי לדברים האלה, אני בגיל מאוחר. מה מאוחר? אני יכול לקבל... מה זה? כך התקנתי. זה לא יפה מה שאתה עושה פה. מה עשיתי? למה אצלי אין דונרומה? אפשר דונרומה? למה אתה צריך דונרומה? די, יש לי את הקסיס החלש הזה, אחי. כמו שטיחים. קוראים לזה בכל עיר משהו אחר, נגיד שטיחים, חמחם, צוצים. בכל עיר קוראים לזה משהו אחר. איך קוראים לזה אצלכם בעיר? תרשמו לי בתגובות. אקוניה קוראים לזה אצלי בעיר. אקוניה. אקוניה מטאטה. פליז. אייטון. נו. 89 זה אחלה. די, אני רוצה אייקון, אני רוצה ארנאי, די, אנחנו בתקופה שאני רוצה ארנאי. אני רוצה ארנאי, מגיע לי ארנאי. רצון, ארנאי, רצון. רצונתי. רצון. יצא ארנאי. מה זה? שיבוטה. פרימיום טים אוף דה וויק פאק. מעניין, לא פס. צרפתי, צרפתי, צרפתי. די, למה השוער הזה? של מונזה. שומע? איך קוראים לו? די גרגוריו, די גרגוריו. מה הבעיה? לופז. מי ששונא אותך היום אותו עד. תפתוח רגע, אתה מנחוס. Let me be your downtown, downtown. תן לי צרפתי גריזמן. 50 אלף. אני אתחיין ל-50 אלף, תראה איזה מסריח אתה. אני שונא אותך. קרא לסרטון לופז. קרא את דודה שלך לופז. תגיד עוד פעם, תגיד עוד פעם. במהירות. תגיד עוד פעם לופז. לופז. אה, לא לופז. איניאקי. יואו! אבל מתחת? לופז. בטון? לופז. כמו לאיניאקי. וואו, לאיזה 40, סבבה. קח את ה-40 תחוף את המתחת. אמא לופז? אמא לופז. אתה לא מאמין לך, אחי. מנה, כמה לופז? קבל סקופ? לא, לופז. בחיים, זה היה פה לופז עכשיו, אתה דופק רק רוף לפנים. קבל סקופ? קנטה. טוליסו. למה לא גריזמן? למה לא למעלה? למה לא נעימר? וואה, נעימר לא ראינו, לא ראינו כמה שנים. שבוע שעבר יצא לי, בן אלף. אה, נכון. ואם הייתי אותו בספסל, מה? אתה טרייד, לא יודע. מה? אתה טרייד. אתה פתח כאן טריידים אתה. זהו, הגענו לשלב הזה. ארקיין. למלה. אני רוצה אייקון, מה? אני רוצה ארנולד. רוצה אייקון, אחי. אם אין פה אייקון, אתה מת היום. היום עכשיו. אה, זבל, אבל... פה יוצא אייקון, אבל בשני לא יוצא כלום. יוצא אייקון. מבפה. למה? מה
מה, תגידו אותה שיצא רוקול בכלל? לא, לא לגעת. חכה, מבפה מתחת. איך? משהו מתחת, תן לי. זה מתחת, אנסופטי. מה זה הזבל הזה? 5 שחקנים 84 פלוס. אם יש פה פלוס. לופז. די, נו, די. לופז. לא, ויטיניה. ויטיניה, ויטיניה זה על. נתונים כאלה 87. יש לו רק בפס ובדריבל מעל 87, כל השאר. כל השאר מה? זבל. 85 כפול 3. תן לי אייקון, אייקון. צ'אבי. תן לי צ'אבי, תן לי... קימיך. קרוס. קרוס. מה הוא עושה עכשיו? זה המפגר הזה. שתחווה לעצמו. ניקו אחל. בוא, תן לי את כל ריאל מדריד. הנה, גבר איתך. 5 שחקנים 85 פלוס. פליז. זה מה שהביא לי את האייקון, החבילה הזאת, לא? לא, לא זאת. פליז, גאד. לא, השיחה הייתה גרועה ממש, אחי. אייקון? תודה רבה. עכשיו ברזיל. ברזיל. מי זה? אימא. בלנק. בלנק. וואו. דאבליו. לא יודע כמה הוא דאפיל. מה, אתה פגר? וואו. דאבליו של החיים. מעניין. מעניין. בוא, יכול להיות הכל מתחת. חכה, חכה, עצור, עצור, עצור. מה יכול להיות? עלה בה. בדוק? דאבליו של החיים. חשבתי הוא איזה 1,200,000. 2,600,000.